נו, אתה. התנועה הציונית את התנועה שלהם נורא ושאפו למצוא סרט שיאדיר את שמה של הציונות. עכשיו אתה. אילי, טעים? מהסרטים המדברים הראשונים בהוליווד. מדבר על פריעה. אני בשוק. אילי מוכן? טעים? כן? שמת חריף? שם. אבל טעים או לא? אתה רוצה לשתות? שמדבר ביצירת מופת או בסרט שראוי. כך. אנשי קרן היסוד יצרו את לחיים חדשים במטרה אחת גדולה. לעודד עליית יהודים לארץ ישראל. בפעם הראשונה. עוד? תמונות צלילים מארץ. זהו? 1, 2, 3. וואי, אשר, הוא יחנק. תוציא. תביא. לא, אתה תכניס אותה. הוא לא יחנק. הוא בן משפחת אלון. משפחה של אנשים שאוהבים לאכול. כך. ים. שנשלטה שנים ארוכות על ידי הערבים. זהו. תאכל ים. נעים? זהו? אתה רוצה להביא לאמא? אתה לא רוצה להביא לאמא? תביא לאמא שלו אמה. תביא לה ביס. מניחים קווי מתח גבוה. מאמה ים. תאכל. וקוחים בגינוסר כדי להביא נותן לי ביס. לאט, טוב? אילי, לאט, טוב? בסדר? לאט. מסתובב חודשים ארוכים ברחבי פלסטין. בגיל השמיים הם התמקדו בבחורות במכנסיים הקצרים להראות שאנשים הם שוות זכויות וחובות. אולי כדי למשוך יהודים רווקים צעירים מהעולם. זהו? ברפת של הקיבוץ לימדו את הנשים לחלוב את הפרות. היום במשמר העמק החליבה מתבצעת. בחייך, אנחנו נותנים לו ג'יפס, הוא מפרק פה לאפות ואנחנו... דרך הצילום תעד את חדר האופן. אתה גבר. תגיד, אני גבר. לא, אל תגיד, תאכל. זהו? תאכל, תן לו לאכול. לא, משהו כנראה זה. תביא לאבא. לא. לא? אתה רוצה לשתות? אתה ים? שים פה. כנראה יש לו בשר זה. הגרסה הראשונה שלו הייתה דווקא בגרמנית. אז מה אתה אומר בעצם? שיוזף גרמניס ידע על הפקת הסרט הזה?